כמה אנחנו בפסח מנקים, מתאמצים, מזיעים, רצים, גם בדיקת חמץ, בודקים מכל הפינות, ומצאנו איזה בפינה אחת, איזה חמץ קטן, שהוא מלא אקונומיקה, שהוא בטל בכלל, שהוא לא ראוי אפילו לאכילת כלב. איך אנחנו שמחים? איך אנחנו מבסוטים? מצאנו חתיכה של חמץ. אבל מה עם החמץ שבתוכנו? מה עם החמץ שבליבנו? כמה זה חשוב שאדם יעשה את החשבון נפש, כל יום בחשבון נפש שלו. כמו שאומר רבי נחמן, שאדם יעשה לעצמו באמת יישוב הדעת אמיתי. יעשה יישוב, חשבון נפש עם עצמו. אם הוא עובד את השם יתברך כמו שצריך לעבוד אותו. בואו נסתכל על הפסח הזה, ועל הפסח הקודם. התקדמתי מהפסח הקודם או לא התקדמתי מהפסח הקודם? אם התקדמת ברוך השם, אם לא, בואו נראה מה הבעיה הממונה מאיתנו, כי אנחנו צריכים כל הזמן להתעלות. כי אם אנחנו לא מתעלים, אז מה שקורה זה יורדים אחורה, הולכים אחורה. אבל אם אתה תחפש את עצמך את הנקודות שבהן התעלית, זה יעזור לך להתקדם קדימה. תסתכל איפה היית לפני שנה ואיפה היית עכשיו, באמת תראה איפה, איפה הצלחת והתקדמת, זה ייתן לך דרבון להמשיך קדימה. אבל כמה הדבר של זה, החשבון נפש, זה כולם אומרים את זה. פלא יועץ אומר, שמי שעשה כל יום חשבון נפש, יש לו כל יום כיפור. וזה כל ספרי המוסר, וכל החסידות, וכולם פה אחד אומרים, שאדם חייב לעשות כל יום חשבון נפש. הוא אומר, המסעד השערים אומר, שאתה רוצה להיות צדיק, הדבר הראשון זה חשבון נפש. שאני קודם כל עושה חשבון נפש עם עצמי. מה אני עושה בחשבון נפש? קודם כל אני אומר תודה רבה להשם. על, על, בכלי, על החיים שלי, על ההצלחה שלי, על כל, כל אחד מה שבפרטיות. ואחרי זה הוא מתחיל לספר כל יום על השם מה הוא עבר מהשיחה עכשיו לשיחה קודם שהייתה לי לפני יום. כל יום עושה את החשבון נפש הזה, מספר להשם איך עבר הלום, איך התפללתי, איך דיברתי לאישה, אם חבר ביקש ממני משהו, מה היה לי בלב, איך ברכתי בקעת המזון, באתי בתפילה בזמן, כיוונתי בתפילה. ומה שהיה טוב, אני אומר תודה רבה לך השם, תודה רבה לך ריבונו שמזכית אותי, תזכה אותי כאן מחר לזכות לזה. ומה שלא היה טוב, אני עושה תשובה, חרטה, מספר להשם מה עשיתי, מבקש מהשם שלא יעשה לי לחזור על זה עוד פעם. חברים, מי שרוצה לזכות לתשובה שלמה, אם הוא לא עושה כל יום חשבון נפש, הוא לא יכול לזכות לתשובה שלמה. כי החשבון נפש הזה הוא כל יום משפר אותי, הוא מקדם אותי קדימה. זה החמץ האמיתי, כי התורה הוא מבקש מאיתנו לברר את החמץ. אנחנו צריכים לברר את החמץ שבליבנו, שלא לנו שנאה לחבר שלנו. אנחנו עושים את הבדיקת חמץ, עושים את הבדיקה. כל פינה ופינה לראות איך התנהגתי, איך הלכתי. במטבח, איך התנהגתי לאישה, בשירותים, או עושה את הבדיקה לראות אם הייתי כמו שצריך, בצניעות. וכל מקום, מקום שאני הולך בפינה, איך התנהגתי, איך, איך שולחן שבת, שרתי שרי שבת, למדתי, דיברתי מה עשיתי, איך התנהגתי לילדים, למשפחה, לחברים. וככה אנחנו נתקדם כל הזמן, ואנחנו נבהר את השיעור שבליבנו, שיעור שבתוכנו. ועם זה חייב גם לעשות שיחה עם השם כל יום, כי אני צריך לבקש מהשם יתברך להתקדם. כי אם אדם לא יעשה כל יום את ההתבודדות, כל יום שיחה עם השם יתברך, הוא לא יכול להיות בעל תשובה. למה? כי בתשובה מתחלקת לכמה חלקים. זה קודם כל, אני מספר להשם מה שעשיתי, זה החשבון נפש. דבר שני, אני צריך לעשות חרטה, להתחרט על מה שעשיתי. דבר שישי, וידוי. ודבר רביעי זה שאני מבקש מהשם לא לחזור על זה עוד פעם. כך מובא ברמב״ם, בלכות תשובה. זה הלכה מפורשת. אבל אנחנו מבקשים גם לא לחזור על זה עוד פעם. אז כל החלקים מצוינים, אבל מה לא לחזור על זה עוד פעם? ריבונו שלא רוצה לכעוס אחרי שלא מכועס עוד פעם. אז איפה פה החלק הרביעי של התשובה? אבל שאני מבקש מהשם יתברך כל יום, ריבונו של עולם, תעזור לי לא לכעוס, תעזור לי לא לגאווה. מבקש מהשם יתברך כל יום, שיחה עם השם, מבקש עוד יום ועוד יום. אז בינתיים אני עושה את שלי, אני עובד על עצמי כמובן, יש לי לעבוד על עצמך. ואז לאט לאט אני מתקדם ומתקדם. עד שאני זוכה לצאת מאוד מידה רעה, ועוד תאווה, ועוד כעס. וזה החמץ האמיתי שאנחנו צריכים לברר. כשאנחנו נלך בדרך הזאת, אנחנו נזכה לבאר את כל החמץ שבליבנו.